אני חושב שמה שמייחד את ערוץ היוטיוב שלי זה שאני עושה סרטונים באיכות וידאו מאוד מאוד גבוהה. זה ז'אנר שהוא מאוד נפוץ בארצות הברית, והיום אני ככה החלטתי להביא אותו לארץ. היו אנשים שעשו סקירות לפני זה על מוצרים ביוטיוב או בכתבות או כל מיני מקומות כאלה, אבל אני החלטתי שזה צריך להיראות ולהיות ממש ממש מדויק, מנסה, והיום אני בעצם מנסה להביא את הדברים שאני מכיר מעולם הוידאו, ה-high production, production value גבוה. לתוך שידורים חיים, ואני חושב שאנחנו נתחיל כי יש הרבה על מה לדבר ואין הרבה זמן. אז כל מי שבטח, לפחות אני שהתחלתי לברר על תוכן וידאו ואיך להשתפר ואיך לעשות אותו יותר טוב, הדבר הראשון שנתקלתי בו זה המשפט הזה שהתוכן הוא המלך. מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם השיעור שלך או הסרטון שלך או התוכן שאתה מדבר עליו הוא מספיק טוב, זה לא נורא אם זה לא נשמע מספיק טוב או אם זה לא מצולם מספיק טוב. וזה היה נכון במשך הרבה מאוד שנים, אבל uh, זה השתנה, והיום אני ממש חושב שזה לא מספיק. למה זה לא מספיק? כי אנחנו באמת חיים, ורן uh, אמר את זה גם, אנחנו חיים בעולם שיש בו המון תוכן, יש הצפה מטורפת של תוכן, אנשים עוברים uh, על פוסט באינסטגרם שלוש שניות, על uh, טיק טוק חצי דקה, על uh, סרטון יוטיוב uh, ארבע דקות. והם כל הזמן, זה כל הזמן רץ, ואנחנו צריכים למצוא את הדרך להתעלות ולהתבלט מעל כל הרעש הזה שיש. ואחת הדרכים לעשות את זה, זה בעצם לשפר את איכות השידור, לשפר את ההרצאה, את הוידאו, את הסיפור שאנחנו מספרים. אם אני אשים את זה במשפט, אני פשוט חושב שאיכות השידור מחזקת את איכות ההרצאה, או אצלי, במקרה שלי, סרטון שמצולם וערוך וכתוב בצורה יותר מדויקת, מעביר את המסר בצורה יותר טובה. אז הדברים שצריך לעשות הם לשפר את השידור, לשפר את הוידאו, זה בעצם די מובן מאליו. אנחנו צריכים וידאו יותר איכותי, אנחנו צריכים מצלמה יותר טובה, אנחנו צריכים תנאים אה, ש שנוכל לצלם וידאו בצורה יותר טובה, ולדעת איך להשתמש במצלמת וידאו. אה, אנחנו צריכים תאורה טובה, כי אני חושב שתאורה טובה זה הבסיס לצילום. אה, אני חושב שאם ננסח את זה בצורה כך, כזו, אה, מצלמה בינונית תוכל להוציא תוצאות טובות, אם יש לנו תאורה טובה. אבל גם אם יש לנו מצלמה מעולה, התוצאות לא יהיו טובות אם התאורה שלנו לא טובה. אז מאוד חשוב לשים דגש על התאורה. סאונד טוב, מן הסתם, אתם רואים, אני לא מתבייש להיות פה עם איזושהי מפלצת כזאת מול הפנים שלי, כי אני מעדיף שישמעו אותי ממש ממש טוב, מאשר ש... שישמעו אותי לא ברור, כי שמענו בהרצאות הקודמות כמה הקול שלנו הוא חשוב. ואגב, היום זה גם נורא מקובל שעושים סרטונים. בכלל ביוטיוב או בעולם, או אם מקשיבים לפודקאסטים מצולמים ודברים כאלה, שיש איזשהו מיקרופון כזה מאוד גדול בפריים, זה אפילו נהיה כזה סוג של סטייל. Uh, ואני חושב שאולי הדבר הכי חשוב זה הדיוק בהעברת המסרים. כמו שאמרנו קודם, אין לנו הרבה זמן, לפחות לי, עם הצופים שלי, אין לי המון זמן איתם. אולי אתם בתור מרצים, כן יש לכם זמן uh, uh, מוגדר שבו התלמידים חייבים להיות בקשב, אבל uh, עדיין... בגלל שהכל קורה כל כך מהר, הזמן שלנו מוגבל ואנחנו צריכים להיות כמה שיותר מדויקים ולהגיע לרמה שאנחנו לא אומרים שום מילה שאנחנו לא אמורים להגיד, שהכל יהיה סופר מדויק ובמקום. ואני רוצה להתחיל דווקא מהעניין של הדיוק במסרים ולהשתמש בכלי שנקרא, שאני משתמש בו לעשיית הסרטונים שלי ובכלל, הוא נקרא Pre-Production. זה בעצם uh, קדם הפקה, מכינים את כל מה שאנחנו צריכים לפני בשביל כשברגע שאנחנו כבר יושבים, ועושים את ההרצאה שלש אה, אה, שיעור, הכל כבר מוכן ואנחנו הולכים לרוץ ואין לנו שום בעיה. אז אה, חשבתי על זה, איך אתם מתכוננים להרצאה או לשיעור, ואני חושב שזה די ברור שאנחנו קודם כל כותבים את הטקסט ולומדים את החומר. אה, יכול להיות שאנחנו, הטקסט כבר כתוב ואנחנו רק עוברים עליו עוד פעם, אבל אנחנו מוודאים שאנחנו בעניינים. אנחנו מכינים מראש את כל החומרים שאנחנו צריכים, אם יש איזשהו ניסוי שאנחנו רוצים להעביר ואנחנו צריכים שהוא יהיה לידינו מוכן ונוכל להציג אותו מיד. ואנחנו יודעים להכין אותו לפני, ואז בסופו של דבר אנחנו מכינים את האולם, או את הכיתה, או במקרה הזה את העמדת שידור. כי אנחנו צריכים לבוא ולראות שהמקרן עובד, ושאנחנו יודעים איפה מכבים את האור, ושאנחנו יודעים איך מורידים את הווילונות, ושלא יגיע מצב שעכשיו אנחנו באמצע הרצאה, ואנחנו פתאום מאבדים איזה קשב בגלל משהו טכני שלא עובד. אם אני אמיר את זה לעולם של יצירת וידאו, זה ממש דומה. דבר ראשון, אנחנו כותבים תסריט. ואנחנו לומדים את החומר, עושים תחקיר וכותבים תסריט. אנחנו נרחיב על זה עוד רגע. לאחר מכן אנחנו מצלמים מראש את הסרטונים שאנחנו רוצים להשתמש בהם. דובר פה קודם בועז דיבר על האופציה לעבור בין מצלמות בזמן שידור. זה משהו שאפשר לעשות, אבל לפעמים פשוט עדיף לצלם מראש את מה שאתה רוצה להציג, וככה יש לך את התוכן בצורה הכי מדויקת שאתה רואה, צריך. והדבר האחרון זה בונים את עמדת השידור, שזה בעצם מגביל ללכת לכיתה ולסדר הכל. בודקים שהתאורה במקום, שיש לנו הכל בהישג יד, שהמצלמה ממוקמת כמו שצריך וכו' וכו'. אני רוצה להתמקד בשני דברים שהם העיקריים בעיניי, שזה הכתיבה והלמידה של התסריט והצילום מראש. ש... שאנחנו, יש אנשים שבאמת הם מאוד כישרוניים והם יודעים ברגע ש... הם יודעים את החומר, הם יכולים לדבר אותו בקלות ולא להגיד מילים מיותרות ולהיות מאוד מפוקסים. לצערי אני לא כזה, ובסרטונים שלי אני כותב מילה במילה את כל מה שאני אומר. אני בעצם עובד עם פרומפטר, שזה מכשיר שמציג את הטקסט שאני רוצה להגיד שהוא רץ על העדשה וככה אני לא מתבלבל. ולי זה כלי שמאוד עזר לדייק את הסרטונים שלי ולהגיע לרמה מאוד גבוהה. כמובן שאפשר לעבוד בשיטות אחרות של לשים משפטים, בולטים כאלה, שאתה יודע שאוקיי, אני רוצה לדבר על החלק הזה ועל הנושא הזה ועל הנושא הזה. ואז מכאן אנחנו גוזרים, אחרי שסיימנו לכתוב, כל אחד בדרכו ובדרך שנוחה לו, אנחנו גוזרים את הדברים שאנחנו צריכים לצלם מראש ולהכין מראש. אז אני משתמש בעוד כלי שנקרא שוטליסט, שהוא גם משהו שהוא מאוד בעולם הווידאו, אבל כמובן גם בהרצאות השתמשתי בו כשבניתי את המצגת הזו. ואני עושה לי רשימה של איזה תכנים אני רוצה שיראו בזמן שאני מדבר. יש לי את כל הטקסט או את כל הנושאים שאני רוצה לדבר עליהם. אני עובר ממש משפט-משפט ואני אומר, בחלק הזה אני רוצה שיראו שקף פתיחה. בחלק הזה אני רוצה שיראו צילום ממבט-על על הניסוי א'. בחלק הזה אני רוצה שיראו תקריב של הניסוי, וכו' וכו', אני פשוט עושה לי צ'קים. וככה אני מגיע למצב שברגע שאני מתחיל לבנות את המצגת, שזה השלב הבא, יש לי את כל החומרים שאני צריך. Uh, וזה סתם דוגמה לסוג של סרטון uh, זווית שאני משתמש בה הרבה, uh, פש... צילום מלמעלה, ופשוט הוא גורם לקהל להרגיש כאילו הם מחזיקים את המכשיר, כאילו החוויה היא שלהם, וזה משהו שהוא מאוד נפוץ היום ביוטיוב. Uh, ואז אני דואג לסדר את הפריים בצורה שהיא תחמיא לו, שלא יהיו דברים מיותרים, אבל גם שיהיה קצת עומק, שהרקע יהיה יפה. ואגב, סתם uh, צילמתי את הדבר הזה עם הטלפון, זה לא עם המצלמה המקצועית שלי, אבל רק בשביל להראות שבאמת אפשר לעשות את הדברים האלה בקלות גדולה. Uh, כנ"ל גם עכשיו אנחנו מדברים על עמדת שידור, אז יש כאן וידאו של עמדת השידור שלי, שגם את זה צילמתי עם הטלפון, אתם רואים, המצלמה שלי בכלל יושבת כרגע מעל המסך. Uh, אל תיבהלו מזה, זה, אני עורך וידאו ומקליט פודקאסטים, אז אני משתמש בעמדה הזאת כל הזמן, אני לא, לא חושב שכולכם צריכים כזה דבר בבית. Uh, אבל ברגע שצילמתי את כל החומר ואת כל הדברים שאני צריך, וסיימתי עם התסריט, אני יכול בעצם להתחיל לבנות את המצגת, ובעצם גם להגיע לעריכת וידאו. עכשיו, עריכת וידאו זה דבר שהוא מאוד מורכב. אני לא אכנס לעומק עם זה, כי, כי באמת זה עולם שמי שלא מכיר אותו הוא מאוד יהיה מפחיד ומלחיץ, אבל אתם יכולים לראות פה איך נראה הטיימליין שלי כשאני עורך וידאו, יש כאן המון שכבות של וידאו, של סאונד, תיקוני צבע וכל מיני דברים כאלה, שכמובן שזה לא עורכי וידאו, אבל בעולם שלכם אפשר להשתמש בעצם, ואם אני צריך גם מהמצגת, במצגת עצמה, כתוכנת עריכה וככה אני יכול uh, לעשות שקף ולאחר מכן אני פשוט מכניס את הוידאו שצילמתי ולאחר מכן אני עובר לשקף הבא ובעצם uh, הכלי של עריכת הוידאו פה יכול להיות המצגת או בניית המצגת שזה מאוד, uh, מאוד פשוט ונוח uh, לעשות uh, ולערוך סרטונים כביכול לערוך סרטונים דרך המצגת uh, אז סיימנו להכין את כל התוכן שלנו עברנו צילמנו הכל בנינו את המצגת ועכשיו אנחנו uh, הגיע הזמן לשדר עכשיו, בחלק הזה, בעמדת השידור, אני חושב שאת רוב הדברים בועז אמר, אז אני ארוץ על זה די מהר. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה הרקע, ואם אתם תראו, זה וידאו של העמדה הקודמת שלי, כי, כי בעבר לא חשבתי שאני צריך לעשות uh, צילום וידאו uh, שלי מהעמדה. כי אני, אני מצלם בדרך כלל בחלל בסטודיו, אז, אז הרקע לא היה חשוב. ובמקרה הזה הרקע ממש מבולגן, יש שם הארון, יש שם מטבחון. כל הדברים שאני לא רוצה שאנשים יראו בזמן שאני מדבר איתם, בזמן שאני עושה פגישה, בזמן הרצאה. ואז החלטתי, בגלל כל הריבוי הזה של הרצאות, לעבור לעמדה שאני נמצא בה כרגע, שאתם יכולים לראות שזה ממש עולם אחר לגמרי. אמנם עדיין יש אלמנטים, אבל הרקע מואר כמו שצריך, אין שם הרבה דברים, הוא לא תופס את העין יותר מדי, והוא עדיין נעים. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. בועז דיבר על העניין של להרים את המצלמה לגובה העיניים, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו. זה משהו מאוד חשוב. אני ח כל מי שפה, אני חושב שכולנו כבר מעל גיל מתקרבים ל... אני מתקרב ל-40, אתם uh, uh, כבר אחרי. בגילאים שלנו, סלפי לא מצלמים ככה, אני לא יודע אם רואים סלפי מצלמים מלמעלה, בשביל שלא יראו לנו את, ה... את החלק הלא יפה. אז אותו דבר בווידאו, אנחנו רוצים שהמצלמה תהיה גבוהה בגובה העיניים, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. Uh, וגם בלפטופים, בועז אירע בדיוק את אותה דוגמה שאני רציתי להראות. שהלפטופ שהוא מוצב על השולחן, המצלמה גם נמוכה מדי, ויש גם לפטופים שהמצלמה נמצאת, אני לא יודע למה היצרנים עשו את זה, היא ממש נמצאת בחלק התחתון. אז פשוט לוקחים איזושהי קופסה או איזשהו משהו ומגביהים את המצלמה לגובה העיניים. ועוד דבר מאוד חשוב זה בעצם המיקום של המצלמה ביחס לתאורה. וזה, אני חושב שזה, דיברנו קודם על תאורה טובה בווידאו, שזה הבסיס, זה אולי הכלל הכי בסיסי. אנחנו רוצים להגיע למצב שהתאורה לא מסנוורת את העדשה. העדשה היא די מגבילה לעין שלנו, וכשאנחנו מסנוורים אותה, הוידאו לא יוצא טוב. אז אנחנו רוצים להגיע למצב שהתאורה, הגוף התאורה נמצא מאחורי העדשה, ומאיר לנו את הפנים, וככה אנחנו באמת מוציאים את המקסימום מהמצלמה. ואני רוצה להראות לכם דוגמה, צילמתי פה בסטודיו את עצמי, סתם בסלפי של האייפון, כשהאור נמצא מאחוריי, ותראו מה זה איך. התמונה היא על גבול המטושטשת, הצבעים לא יפים, זה פשוט לא נראה טוב. ואת אותו שוט אני פשוט מסתובב ונותן לאור ליפול לי על הפנים, ותראו מיד איך הווידאו נהיה הרבה יותר איכותי, וזה גם במצלמות הכי פשוטות עובד, וזה משהו שחייבים לעשות. אז זה אומר על המיקום של העמדה שלכם בחלל, שנדבר על זה עוד רגע. כשאנחנו <אז> <שעוד אז> מדברים על לשפר את איכות הסאונד, ואיכות הווידאו, ואיכות התאורה, הפתרון הכי קל זה לקנות ציוד יקר, אבל ציוד יקר זה יקר, וציוד טוב זה יקר, ואני לא מצפה מאף אחד, אני לא רואה אף אחד הולך וקונה ציוד בעשרות אלפי שקלים רק בשביל לשדר אה, אה, הרצאות מהבית, אה, אבל אנחנו כן יכולים להשתמש במה שיש בצורה יותר טובה, ואם זה לצלם סרטונים מהטלפון, אם זה להשתמש באוזניות כמו שבועז אמר קודם, שהן מנותקות מהגוף של המחשב, או להשתמש בכל מיני אביזרי תאורה יותר פשוטים. אז דבר ראשון, המצלמה. הפתרון הכי קל, כמובן אמרנו, לרובכם יש מצלמת אינטרנט במחשב. המצלמות האלה לרוב לא טובות ולא ממוקמות במקום טוב, ולכן עדיף להימנע מהן, אז הפתרון היותר זול זה מצלמת רשת. הפתרון הטיפה יותר יקר, ואולי, לא יודע, אולי יש לכם מצלמת, מצלמה יותר מקצועית, או מצלמת כיס בבית. היום הרבה מהחברות הגדולות, בגלל הצורך הזה שלנו לעשות uh, הרבה שידורי וידאו, נתנו את האופציה לחבר את המצלמה ב-USB למחשב ולהשתמש בה כמצלמת רשת. אז זה מצלמות של סוני וקנון, אני יודע שיכולות לעשות את זה, תלוי בדגמים. Uh, אז אם יש לכם כזו בבית, אפשר להשתמש בה ולמצוא את הדרך להפעיל אותה, ואם לא, אז אולי שווה להשתדרג, זה כבר כל אחד בה, בהחלטה שלו. Uh, ברמת התאורה, Uh, כמו שאמרנו קודם, המיקום של התאורה הוא מאוד קריטי. Uh, בהרבה מהמקרים התאורה נמצאת uh, אצל רוב האנשים על התקרה. אור שמגיע מלמעלה לא מחמיא, הוא עושה לנו צל על העיניים, צל של האף על הפה, ואנחנו לא רוצים uh, uh, להשתמש בזה, עדיף שנשתמש באור שמגיע מכיוון הפנים שלנו. וכמובן, דיברנו קודם על תאורה... עוד לא דיברנו, אבל כמובן שהפתרון הטוב זה תאורה טבעית, ראינו שגם uh, uh, בועז שם את המחשב שלו אל מול החלון. דבר שבאמת הוא פתרון מעולה, הבעיה היא שלפעמים הרצאה יכולה להיות בערב ואין לנו את החלון שיעיר לנו לתוך הבית אז אני במשך הרבה שנים לפני שהתחלתי לקנות את כל הציוד המטורף של, ה... של הווידאו והתאורה השתמשתי במנורה כזו של איקאה, היא עולה 70 שקלים, אפשר לשים אותה על הקיר, אפשר לשים אותה על השולחן, אפשר להזיז אותה לכל מקום אפילו היה שלב ששמתי שתיים כאלה ופשוט אני יכול לכוון אותה, שתהיה לצד המצלמה ותאיר לי את הפנים בצורה טובה, וזה פתרון מאוד מאוד קל. ועוד טיפ, הייתי גם שם נייר אפייה, בעצם מכסה את החלק של הנורה בנייר אפייה, בשביל לרכך טיפה את האור, שהוא לא יהיה חזק מדי ויהיה נעים יותר לעין. וכמובן שמי שרוצה או יכול להשתדרג, אז יכול לקנות לעצמו פנס שהם נעים בטווחי מחיר של, כמו שבועז אמר, בין 150 שקלים עד אלפי שקלים, וכל אחד בשימושים ומה שמתאים לו. אז גם על סאונד, אני קצת חוזר על דברים פה, אבל אני מקווה שאולי אני יכול לתת איזשהו ערך מוסף. אז הסאונד, דיברנו פה כמה פעמים על כמה הוא מאוד חשוב. אני רוצה לתת לכם דוגמה, רוב האנשים משתמשים בסאונד מהמחשב, שאני חושב שזה הדבר הכי לא מומלץ שיכול להיות, ואם אני רק רגע אעביר את הסאונד שלי למחשב, אתם תראו את ההבדל. אז עכשיו אני, אני לא שומע את זה, אבל אולי אתם שומעים. כרגע הסאונד מגיע מהמחשב, ואין ספק שהוא פחות טוב. המחשב עצמו, אני נוגע בו, הוא עושה רעשים, המקלדת עושה רעשים, וזה לא נעים, לה, יש לו מאוורר בפנים, אנחנו שומעים את המאוורר, אנחנו צריכים להימנע מזה כמה שאפשר. אז עכשיו אני אחזיר למיקרופון שלי. לקנות מיקרופון חיצוני היום זה משהו שהוא, שוב, זה עניין של תקציב, אבל בוא נגיד שאנחנו יכולים להימנע מלהשתמש במיקרופון של המחשב בעזרת אוזניות, כמו שבועז הראה קודם. ואתם יכולים גם לקחת פשוט את האוזניות של הטלפון שלכם ולחבר אותם ישירות, או אוזניות אלחוטיות אה, אה, אם יש לכם, אה, אבל העיקר להפריד את הסאונד מהמחשב ולקרב את המיקרופון לפה, כי גם העניין של המרחק הוא מאוד קריטי. זאת אומרת, אם אני, אפילו המיקרופון המאוד איכותי הזה, אם אני מרחיק אותו, אז הסאונד מיד לא נשמע כל כך טוב, וצריך לשים לב שמדברים לתוך המיקרופון וקרוב, וכמה שאני מדבר יותר קרוב אז זה נשמע אחרת, וצריך למצוא את הנקודה הנכונה, ו... זה בהחלט משפיע ומשפר את השידור בכמה וכמה רמות. אז, אז אפשר בהחלט, אני חושב שכל אחד, בעיקר היום, צריך לשקול לקנות מיקרופון כזה USB שמתחבר למחשב ונותן איכות סאונד יותר טובה. והדבר האחרון זה אקוסטיקה, שזה משהו שהוא טיפה יותר מורכב, כי כל אחד עובד מהבית, ואקוסטיקה היא לא כל כך אידיאלית ברוב המקומות, אבל זה שוב מאוד מאוד משפיע, ואם תעשו... ניסוי ותעמדו בחלל שאתם נמצאים ופשוט תיתנו מחיית כף, תוכלו להבחין איך הסאונד בחלל שלכם נשמע. אני לא יודע אם יש פה אנשים שרואים את המפץ הגדול, אבל יש סצנה ששלדון נכנס לקולנוע והוא מחפש את הנקודה שהוא הכי אוהב, הוא כזה מתחיל לצעוק צעקות מוזרות כאלה בשביל לדעת מה הנקודה הכי טובה בקולנוע. וזה כאילו בדיחה, אבל זה גם מה שעושים מהנדסים של אקוסטיקה, נכנסים לחלל והם בודקים את ההחזרים של הסאונד. ופשוט כמו שנותנים מכה, התדרים יוצאים מהיד שלי ואז הם מתפזרים בחלל, הם פוגעים בתקרה, פוגעים ברצפה, פוגעים בקיר, חוזרים למיקרופון, זה יוצר הדהוד. ההדהוד הזה לא נעים, הוא לא, הוא לא מתבטא טוב במיקרופון, הוא לא מתבטא טוב בכלל. אז אתם יכולים בתור דוגמה לקחת את הטלפון, להקליט את עצמכם בחלל, נגיד בחלל בסלון, שלרוב הוא חלל גדול יותר ומהדהד, ולעשות הקלטה כזה של היי, hey, אחת, שתיים, היי, hey, אחת, שתיים, ואז תיקחו את עצמכם, תעשו הקלטה נוספת, אבל בתוך הארון בגדים. שזה המקום הכי יבש כביכול, כי יש שם המון uh, בדים, מה, זה, כמו שזה נשמע, פותחים את הדלת של הארון, נכנסים פנימה, עושים ה a ה a 12 ופתאום שומעים איך הסאונד נהיה כזה מאוד קרוב, ויבש, והרבה יותר טוב. עכשיו, אני לא אומר שתעשו הרצאות מתוך הארון בגדים, אבל uh, כן אפשר למצוא את הנקודה האידיאלית בבית, שפחות מהדהדת או במשרד, אפשר לשים שטיח, אפשר לשים וילון, אפשר לשים רהיטים, כל דבר שבעצם סופג את הסאונד נותן סאונד uh, uh, יותר טוב, וזה באמת uh, יכול לשפר. דבר אחרון שהוא עלה לי ככה שבזמן שדיברנו, רגע, סליחה, לא תכננתי שיהיה סאונד של זה, יש הרצאה מעולה של, שכחתי את שמו, שמדברת על חימום קולי לפני הרצאות, וזה משהו שאני עושה לפני כל פעם שאני מדבר, לפני שאני מדבר איתכם, לפני שאני מקליט סרטונים. פשוט עושים חימום קולי, ואני אשלח לכם את ההרצאה מ הזאת, שמראה שלושה תרגילים מאוד פשוטים לחימום קולי, שזה מרגיש קצת מוזר לעשות את זה לבד בחדר, כל מיני פעולות כמו להזיז את השפתיים ולהזיז את הלשון, ולעשות כל מיני קולות מוזרים, אבל זה בעצם פותח לנו את הפה ופותח לנו את, ה... את השפתיים ומכין לנו את הלשון, ואפילו ה... את הריאות, בשביל לדבר בצורה יותר ברורה, ואני מאוד ממליץ לכל אחד לראות את הסרטון הזה. עכשיו, אם לוקחים את כל הדברים האלה שדיברנו, אני חושב שלגמרי צריך לשקול את הרעיון של לבנות עמדה קבועה בבית שדרכה אפשר לעשות את השידורים האלה בצורה הכי טובה. אם אני נמצא כרגע בסטודיו שכל המהות שלו זה לצילום וידאו, אני לא הייתי מצפה שכל אחד יבנה כזה דבר בבית, אבל כולנו מקווים שהמגפה הזאת תיגמר ושנוכל לחזור לשגרה וללמד מהכיתות או לעשות את מה שעשינו באופן רגיל. אבל אנחנו לא באמת יודעים מה יקרה, ויכול להיות שיש לנו עוד שנה כזאת מהבית, ויכול להיות שיגיעו מגפות אחרות, ו וגם יש את היתרונות קצת בלשדר מהבית ולדבר לכל כך הרבה אנשים מה מהמקום שנוח לנו. אז אני חושב שכן שווה לשקול אה, לעשות פינה ייעודית בבית, או איזשהו חדר עבודה כזה שמתאים יותר לשידורים חיים, שכולל אקוסטיקה, סאונד, סידור של העמדה במקום הנכון, ומצלמה יותר איכותית. עכשיו, מי שכן רוצה לשדרג ויכול לשדרג, שוב, העניין הכלכלי, אני, אני לא יודע איך זה ייפתר, זה באמת יהיה מעניין. אולי המוסדות יחליטו שיהיה איזשהו תקציב בשביל לקנות ציוד יותר מתאים לשידורים חיים. אבל אם אנחנו מדברים על מצלמה יותר טובה, אז אנחנו מדברים פה באזור האלף שקלים ומעלה. אם אנחנו מדברים על חצובה הכי בסיסית, 55 שקלים, שאפשר לשים עליה גם את הטלפון או גם מצלמה ולהשתמש בה, Uh, הנה המיקרופון, שגם אותו מיקרופון שבועז אירעה אפילו אותה תמונה, של מיקרופון שעולה בערך 200 שקלים, ובהחלט יעשה עבודה הרבה יותר טובה, גם ממיקרופון שמחובר לאוזניות, וגם בטח מהמיקרופון הפנימי של המחשב. Uh, ותאורה כזאת היא הכי בסיסית, זה נקרא רינג לייט, שמשתמשים בזה המון uh, באינסטגרם וכל מיני כאלה uh, ביוטי ראיות למיניהם, uh, שמגיע גם עם סטנד וגם עם uh, מחזיק לטלפון, שעולה באזור ה-150 שקלים, שאם אנחנו שמים את זה על השולחן, בסופו של דבר, באזור ה-15 לשדרג את עזרה, עמדת הסטרימינג שלנו, אני חושב שזה, לפחות לי זה נראה משהו הגיוני לעשות, כמובן שכל אחד יעשה את השיקולים שלו. עכשיו אני רוצה לתת לכם ככה שני טיפים בתור בן אדם שמייצר הרבה תוכן, והטיפ הראשון הוא צילום עם הטלפון. אם, אם קניתם טלפון בשלוש שנים האחרונות, סביר להניח שהטלפון שלכם מצלם וידאו באיכות מאוד גבוהה, יותר גבוהה ממה ש... היינו יכולים לדמיין לפני מספר שנים, ואם אנחנו נשתמש באלמנטים האלה שדיברנו עליהם בסרטון, שזה לדייק את הצילום שלנו ולהשתמש בתאורה טובה, אפשר להוציא תוצאות מדהימות. אז כמו שתכננו בעצם את רשימת השוטים שלנו, אנחנו ממש מתכננים את השוט עצמו, איך אנחנו רוצים שהוא יתחיל, איך אנחנו רוצים שהוא ייגמר, מה יקרה באמצע, כמה זמן הוא צריך להיות, ולפי ככה לצלם, לפי כך לצלם. אנחנו, אני ממליץ באופן חד משמעי להשתמש בשוטים יותר יציבים עם חצובה ולא לצלם ידנית, בעיקר שהטלפון הוא מאוד קטן אז הוא נוטה לרעוד מאוד ווידאו שרועד לא, לא נעים בעיניים ומיד מיד אנחנו נרתעים ממנו אז אפשר להשתמש בחצובה הקטנה שראיתי קודם או לייצב את הטלפון בצורות שונות והדבר האחרון הוא לשים זמה, לב לזמן, לזמן שאנחנו מצלמים Uh, בטלפון זה מאוד פשוט, כי ברגע שאתה מצלם יש לך טיימר שרץ ומראה לך כמה זמן uh, אתה מצלם, אבל אם אתה לא כל כך שם לב, ממש תספור או תספרו את הזמן שאתם צריכים, uh, חצי דקה, דקה שלמה, וככה תגיעו למצב שהשוט שלכם uh, הכי מדויק שהוא יכול להיות. מה שמביא אותי, uh, שוב, זה עוד פעם דוגמה לשוט שלקחתי עם הטלפון, uh, והוספתי לו איזה פן קטן כזה תנועה, אני חושב שבזום זה לא רץ 100% חלק. אבל אצלי זה רץ כזה נורא יפה, וזה פשוט עושה את השוט טיפה יותר מעניין שיש איזושהי תנועה כלילה כזאת. Um, מה שמביא אותי לטיפ השני, שאם השוט מספיק טוב, אם צילמתם אותו כמו שצריך, אז לא חייבים לערוך. כל מה שצריך לעשות אולי זה לקצר את ההתחלה, לקצר את הסוף, אבל לא נכנסים פה לסיבוך הזה של לחתוך באמצע ולהדביק ממקום אחר, uh, ואז באמת אפשר uh, להגיע למצב שעורכים ב בעמדת ה... ב בתוכנת ה... סליחה, ב בעצם, רגע, אני רוצה לוודא שרואים עדיין את המצגת. רואים את המצגת עכשיו? אני רוצה ממש... בואי ש... בואי. שרואים בואי את המצגת. אז אני ממש רוצה שתראו, זה בעצם שקף ששמתי בו וידאו שצילמתי, ואני עובד עם תוכנה של אפל שנקראת Keynote, אבל גם בפאורפוינט אפשר לעשות את זה. ואם אני אלך כאן להגדרות של מובי, ממש בקלות, אני יכול לבחור את הווליום, אני יכול לבחור איפה הסרטון מתחיל, איפה הסרטון נגמר, וזה בעצם סוג של תוכנת עריכה בתוך אה, מצגת. לא צריך כאן איזה ידע מטורף, לא צריך כאן איזה סקיל מדהים, אה, ובאמת אה, ככה אפשר לייצר תכנים טובים. אה, אני, אני מבין שדיברו כאן לפניי על לשים פחות וידאו בהרצאות. אה, בעולם שאני מגיע בו וידאו זה 100%, אז קשה לי כאילו, קצת קשה לי לשמוע את זה, אבל יכול להיות, יכול להיות שבעולם של הרצאות זה יעבוד אחרת. Uh, בכל מקרה, וידאו טוב זה משהו שהוא באמת uh, עוזר למסר לעבור בצורה הרבה יותר טובה. Uh, אתם מוזמנים גם כמובן לקפוץ לערוץ היוטיוב שלי ולראות שם הסרטונים, uh, תתרשמו קצת uh, בעצמכם. Uh, וזהו, אני אראה אם יש... אני חושב שזהו, זה כל מה שרציתי להגיד.